מה המצב האנשים כאן? סעד לברדר, והיום אנחנו נשחק ב-GTV אונליין. היום אנחנו הולכים לעשות עוד המשך לקניות. הרווחתי עוד בערך 1,300,000 מהסרטון הקודם. הפעם זה לא היה בעזרת הבאג של ה-500,000, זה היה בכך שמכרתי את כל כמעט את כל הרכבים שהיו לי פה. נשארו לי עוד טיפה. וזהו. אז היום אנחנו הולכים לקנות הרבה מאוד דברים, יש הרבה מאוד הנחות חדשות. כדאי לכם ללכת לבדוק את זה אם אתם משחקים ב-GTV Online עדיין. אני אישית לא נראה לי שאני אעזור את המשחק הזה אף פעם, אני פשוט מת עליו. ויש הנחה על ה-Entity XXR שלנו, שכל כך רצינו לקנות אותה. וואו, איזה יופי. זה הרכב השני הכי מהיר במשחק נראה לי. זה נראה לי האוטו הכי מהיר במשחק, הפגאסי, טזראקט. באמת אם היה עליו הנחה אולי הייתי קונה אותו. ויש גם את ה-T20, לא את ה-T20. יש את ה-X80 וגם את ה-T20 שהם גם הרבה יותר מהירות, אבל הוא הכי חדיש ולכן אני כן אקנה אותו, גם זה אחלה הנחה, זה ממש משתלם. אני רוצה אותה בצבע ואנחנו נקנה אותה חברים, ובום, כבר הלך לנו 1,500,000. טוב, אז דבר שני שיש עליו הנחות זה על Maze Bank for Closure Site. יש לנו כל מיני הנחות כאן, כמעט על הכל, את האמת על כל, על כל הדברים חוץ מהבונקרים. יש לנו כאן על ההנגרס, על הפסיליטיז, על הבונקרים, אין, אבל יש על המוטורסייקל קלאבס. אז אני הולך לקנות פסיליטי. דבר ראשון, למה? בגלל שאפשר לעשות שם את הבאג של ה-500,000. בעיקרון עשיתי את הבאג הזה עם איזה חבר שלי שבסושיאל קלאב, אבל אני חושב להתחיל אותו גם בשבילי, אז בואו נראה. אני לא הולך לקנות כאן שום שדרוגים, את האורביל אלקאנל בכלל לא שווה את הכסף, סקיורטי רום גם לא, את זה אני בכל מקרה מקבל, זה לא משנה, אני יכול פשוט לשים פרייבסי גלאס או לא. סליפינג נראה לי שאני כן אשים, כן אני אשים. ו-3-2-1, אם אתם מוכנים, 900,000 זה מחיר שהוא ממש ממש סבבה בשביל פסיליטי, אז אני אקנה אותו. ובקיצור, קנינו פסיליטי וקנינו את ה-Entity XXR. בינתיים הזבזנו בסביבות ה-3 מיליון, נכון? כזה? לא, 2 ומשהו. It's coming at you. Hi, I'll get back to work. איך 2,300 2.3 מיליון בזבזנו בערך, אבל זה לא משנה, כסף בא וכסף הולך חברים, רק שתדעו, זה לא כסף מצ'יטין, לא כסף כלום, והולי שיט יפיפיה. וואו וואו וואו, וואו. וואי, אחת היפות. אוקיי, אנשים, אז הגענו ללוס סנטוס קוסטומייז, ואני רוצה גם לראות אם יש הנחות על הדיינסטי 8, על נגיד מוסף או משהו. לא, אין הנחה. סבבה. אין הנחה, אבל בטח יש על השדרוגים שלה. גן לאקר לא נראה לי אני צריך. יכול להעיף אותו. אני אשים סייף ואני אשים את ה-Sleeping Coordinate. יאללה, ובום. אוקיי, אז זה עוד שדרוג שעשינו, שדרגנו את את האופיס שלנו, קנינו מכונית וקנינו פסיליטי.
טוב אנשים, אז בינתיים סיימנו עם ה-Entity XXR שלנו. למה לא בחרתי לריספרי שונה בצבע של ניאון? כי אני מתכנן לשים לה את הצבע כמו... בוא נראה מה זה הצבע הזה. רק של הספוילר. אני מתכנן לשים לה צבע כסוף, כמו שהיא באמיתי. יש... האוטו הזה זה בעצם פגן עם משהו. ומה שאני צריך כדי לפתוח את זה, זה בעצם אני צריך לנצח רלי רייס, כפי מה שרשום פה, this item will unlock when you win a rally race. אוקיי, סוף סוף אז נפתח לנו הצבעים של המטל והסטיל. עכשיו צריך לבחור איזה לקחת. תהיה בטוח שאני אקח את הברש אלומיניום, יותר קיר כזה. קיר את הלבן. דברה של אלומיניום, זה סקנדרי קולר, זה נראה לי רק על הלוש. די. אוקיי, אנשים, אז הגענו אל ה... רגע, וואו, יש עליי 5,000. נראה לכם שאני לא אכניס אותם לבנק, מה אני פרייר? תכנס, תכניס אותם לבנק, תכניס. אוקיי. אז יש לנו פסיליטי, יש לנו כאן את הקרו אמבלום שלנו, שאני עצרתי. יפה מאוד, יפה מאוד. נתתי אפילו את המגן דוד. יפה מאוד, יפה. אז יש לנו כאן מרחב בשביל רכבים, אני לא יודע כמה, אני די בטוח ש... יש לנו 10 מקומות. יש לנו כאן מקום בשביל האבנג'ר או האבנגר, שאתם רוצים לקרוא לזה. כאן יש מקום לסילון שלנו, לסילון הזה, שהוא לא כזה שימושי. ממש, את האמת הוא ממש לא שימושי. נראה לי שלי כאן מקום ל10 רכבים, לא כזה בטוח. אבל זה אזור נחמד. בואו נראה מה עוד יש כאן. אני לא כזה זוכר, את האמת... פעם האחרונה ששיחקתי והייתי בפסיליטי זה היה... לפני שפתחתי את השחקן הזה. שלום. אוקיי, אז אני יכול לקנות אבנגר וכאילו להביא אותו לפה והוא בעצם משדרג לי אותו. וואבה, מה זה? זה מראה לי כמה מקומות יש לי. 1, 2, 3. יש לי 7 מקומות. זה די סבבה. מתחשב בעובדה שלא שילמתי על המקומות האלה, מה סבבה. מה עוד יש פה, מה עוד, משם יוצאים מהעיגול הצהוב הזה, פה זה סתם, כאן זה הדלת לכניסה, יש פה security room אבל לא קניתי אותם כי זה סתם לא שווה, זה סתם כאילו נותן לכם אפשרות להרים כל מיני נשקים שיש לי כבר. אז סנקס, אני יכול לקנות סנקס כמו דבר רגיל. יש לי כאן מוקש צוללת. אוקיי, מעניין, נחמד ביותר, נחמד ביותר. מה עוד יש פה? בוא נראה. פה זה גם לא פתוח, מה זה פה? פה אני יכול לישון, נכון? יכול לישון ואני יכול גם להזדמן פה, נכון? הנה
פליטו ביי פסיליטי. אני יכול גם במייזבנק עכשיו. אני יכול להחליף כאן בגדים אני רואה. זהו בעיקרון. כאן אמור להיות גם נשקים אבל אין לי את הסקיוריטי. כל החדרים האלה של הסקיוריטי. פה אמור להיות האורבינל קאנן הזה. כדי להפעיל אותו זה עולה 750 אלף דולר, אז זה לא כזה שווה. ויש פה כל מיני משרדים שלא עושים כלום בעיקרון. סתם ליופי. עם המכונת שתייה. פה מה זה? Yes, yes, come in, come in, come in. Have a seat anywhere. This is the one room in the country where we cannot be recorded. Can I take this mask off now? Do you know Avon Hertz? Avon Hertz. Yes, the Avon Hertz. Don't act all weird. I'm just a normal genius. I do very normal things like kite surf with presidents and date B-list actresses. I bleed real tears. This is real hair. I program and I have actual emotions. I'm sort of like one of those things that is good at lots of things. Why isn't this person talking? Just don't worry about it. Mr. Hertz took his first company public when he was 22 years old. 21 and 3 quarters. I was worth $1.5 billion by the time I was 25. I'm trying to save the world for fuck's sake, man, if it'll let me. Ivan was helping the IAA. The government. Helping the government. I was trying to be the government. My work with artificial intelligence. Thinking only better. That's my slogan, by the way. I was trying to guide the government through a security and ethics nightmare it had stumbled into. When whoosh, I'm told, no thanks. It's a fucking joke, but I'm not laughing. Avon is worried that someone's trying to start a war. I'm not worried about it. I'm certain of it. The only problem is, I just don't know who exactly. And worse, Clifford doesn't know who. Clifford, that's his supercomputer. It's a neural network of supercomputers. Clifford is a problem-solving facility. Say hello, Clifford. You're embarrassing me, Avon. I'm blushing. Give Clifford data and no more problem. Clifford was onto something, but now the data is gone. Gone. It has to be the Russians, or the North Koreans, or the Iranians, or the Chinese using a proxy agent. The fact is, if we cannot figure out who is behind these data breaches, then Clifford is useless. If we can get paid, of course we can help. There are 3 data thefts I need you to unbreach, re-breach, broach. I'm a natural communicator. You're getting off topic. No, this is the topic. How I've been treated. How I've been mistreated. It's an American tragedy. Kill the clever genius so that numbskulls could take cheap bribes. Yeah, I'll pay. I'll pay whatever it takes. We'll need serious cash. 6 figures, minimum. No problem. My share price is through the roof. Look, 3 problems. 3 easy enough solutions. Could you stop talking like you're giving a keynote speech, please? Do I do that? Yes! 3 data thefts. 250 trillion data points in enemy hands. 3 simple solutions. 1. Data courier. Murdered on the streets of Los Santos. Bodies at the morgue. The morgue. You'll have to steal an ambulance to get in there. Old-fashioned. Analog. I love it. Retro. Problem 2. 4 of these vans are beaming vast amounts of previously secure military data. You'll need cars to track them down. I have a sort of friend who has some cars you can borrow here. Okay, that sounds easy enough. What's the third? The big new server farm in Palomino has been compromised. I'm certain of it. No one believed me, and I have no idea how to prove it. But if someone could get inside... Just give me a minute. I know these stealth helicopters... These things. Huh? Now, Avon, these all do seem a bit random. Of course they seem random, because you are not a supercomputer. Clifford will solve it for us. Just give us more data about the data so we can data it. All right, well, get to work and good luck. Pleasure to meet you. You look nice in that shirt, Avon. I like your hair. Thank you.
אוקיי, אז בואו נתחיל את הסטאפ הראשון שלנו. בואו נראה לאן זה הוביל אותנו. אוי, אני הולך עכשיו לבית חולים כאילו? זה מגניב. אוי אוי. בסדר, העיקר ששרדתי, לא? פנוש. לטען את הטלפון. איזה יפה היא, וואי, וואי. איזה בובה של מכונים. אוי, מי הוא רואה? הם נראות עליי. הם נראות לי את המשימה. פיל דה אמבולנס. טוב. גונב אמבולנטי. Alright, now bring it back to the facility in one piece and we'll call it a job well done. Hey, how can I help? יש לי שי הולדת. I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. מה סוף סוף הגענו? מה היכטה הזאת מול הפסיליטי שלו? אוקיי! אמבולנס דליברד. טוב אנשים, אז עוד פה סרטון שלי, מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו, סאבסקרייב אם אתם חדשים ועדיין עושים סאבסקרייב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.